כל הנראה. כל המגליות הנצחית הזאת. לעבוד. כי ברגע שזה נגיע, אני אקחלך את זה. והטרדות מיניות זה דבר בנאלי. זה קורה כמעט לכולן. אני לא מיוחדת, אני כמו כולן. יאו, הערב נמאס לי. באמת. די. די, יפה שלי. רמבו, חייל הלוחם, תמיד שבוי בפחדים של עצמו. הייתה לו סיבה טובה. כן, הייתה לו סיבה טובה. אבל אין מה להשוות. נו? מה? תפתח לי את השמלה. חם לי. זה מגניב אותי לראות אותך בתוך שמלה לבנה. מה, פטיש חדש? וככה גם מגניב אותך? מגור. מה, באמת? אני אוהב אותך. בייבי, ככה מאחורי הקלעים? אני אוהב אותך. כן, גם אני אוהבת שזה אתה איתי. שנייה, שנייה רגע. שנייה, אני רוצה שזה יהיה אינטימי. נו, בוא אליי, אהוב שלי. נו, בוא. ככה בא לך עם שמלת כלה? רוצה ללכלך את הטהור הזה? אוקיי. רוצה שאני אעשה לך טוב? מגור, די. לא ככה. נו באמת, יאו. עזוב אותי, אני עייפה. אתה מרגיז ככה, באמת. אין לי סבלנות לזה, באמת. אני לא מבינה את המשחק שלך. לא משחק. שיגעת אותי כבר. רק זיונים את מבינה? מה יש לך? אני מנסה לעשות... יאב, כל... כואב לך משהו? רוצה לעשות לי טוב? רוצה שאני אעשה לך טוב? תעשה פעולה פשוטה, ברורה, כמו גבר. רוצה לזיין, תזיינו. זהו? רק השפה הזאת? רק הפרשנות הזאת? אין משהו אחר? יאב, תפתח את השמלה בבקשה. וכן, זאת רק השפה הזאת. איזה עוד פרשנות יש לרצון שכרגע באת כלפיי? מלטף, מסתכל ורוצה משהו. כל זה שווה לחושק בך, בייבי, לא? לא כל הגברים הם בצלמו. אני זה לא הוא, מגור. ואם הייתי תופס אותו, הייתי חונק אותו. חושק בך, בייבי. מה יש לך? הרס לי את כל הרגע. עזוב, נסתדר לבד. להגיד לך מה אני רוצה? מגור. מגור. זה מה שאני רוצה. משפחה, ילדים, טיולים בשבת, ארוחות משפחתיות. ולא, אני לא רוצה ללכלך את הטהור הזה. תחשבי על זה. Bye.
Thank you.